קוראים לי אסנת וטורי. אני תושבת הצפון, אני מפונה מהצפון, הגעתי לדרום אליכם, ואני עובדת בקבוצת עמל ומעבר. זאת קבוצה של חברות שמתמחות בטיפול בבריאות הגוף, הנפש. יש לנו חברת ציוד הכי גדולה בארץ, רשת בתי אבות, תלם, שזה תחנות לטיפול במשפחה בכל הארץ, שעושה גם המון מכרזים ומספקת שירותים למכבי אש, למשטרה, להמון גופים, טיפול פרטני. יש לנו את ידיד נפש, שזאת חברה שמעניקה ליווי ותמיכה לנפגעי נפש שחיים בקהילה, את המרכז הישראלי לתעסוקה שמספק ליווי לאנשים בשילוב במסגרות תעסוקה, חטיבת אדם שמספקת מקצועות פארה-רפואיים בתוך גני תקשורת, וגם הקימה בתי ספר לילדים על הרצף, ועוד המון פעילויות. בתוך הקבוצה אני מנהלת את היישום של התוכנית הלאומית למניעת אובדנות, שזה מכרז שאנחנו מספקים שירותים למשרד הבריאות. אני מנהלת את התוכנית הארצית שמספקת סדנאות חוסן למשטרת ישראל, ואת חינוך ומעבר, שזאת חברה שמעניקה תוכניות רגשיות טיפוליות לתלמידים, צוותי חינוך והורים דרך הגפן. ואני נמצאת פה היום יחד עם חיבוקי, שזה בעצם בובה מקסימה, שמי שהיה אחראי על פיתוחה זה דוקטור שי חנגל ופרופסור אבי שדה. שניהם בעצם הקימו את התרבות הזאת בשנת 2008, בהמשך למלחמת לבנון השנייה. אתם יודעים שמה שקרה במלחמת לבנון השנייה זה שבאמת היה צריך בו זמנית לטפל בהמון ילדים. התערבות קצרה, ממוקדת, אפקטיבית, ושלא עולה הרבה כסף, כי אנחנו יודעים שבמצוקה, כמו שיש ממש עכשיו, כל התורים במרפאות הם בלתי נגמרים ואין מספיק צוותי טיפול, ואנחנו כאן בעצם מעניקים טיפול ממוקד שהוכח גם מחקרית כיעיל. קבוצת עמל ככה היום באמת מטפלת במעל 2,200 ילדים, כבר קיבלו איתנו את ההתערבות הזאת בעוטף, והגענו גם לכאן. והבובה המקסימה הזאת עשתה התערבויות ביפן אחרי הצונאמי, ובארצות הברית אחרי ההוריקן, ובטורקיה אחרי רעידות אדמה. ולצערי גם כשהגענו לבקר מפונים בירושלים, מסדרות ובבארי, פגשנו ילדים, נערים, שלא לומר אפילו נשים בנות 18, שפגשו את הבובה וממש הזילו דמעה, כי חיבוקי ליווה אותם כשהם היו קטנות בכל מיני מבצעים. ובאמת מה שמאפיין את הבובה הזאת, אני רוצה שתשימו לב, זה בעצם שהיא מאוד נעימה, ממש רכה ונעימה. יש לה זרועות ארוכות שמסוגלות לחבק, וזרועות ארוכות גם הרגליים. ובעצם אם אני אשאל אתכם איך הבובה מרגישה, מה אתם חושבים? עצובה. אז בעצם כשאנחנו מגיעים לילד או ילדה ואנחנו שואלים אותו איך נראה לכם שחיבוקי מרגיש, הדבר הראשון שאומרים זה עצוב או כועס, ואז אנחנו שואלים אותם למה לדעתכם חיבוקי עצוב? ואז הילדים מתוך העולם שלהם בעזרת הכלי השלכתי הזה הם מדברים את מה שכואב להם. חיבוקי עצוב כי הוא רעב, כי הוא היה צמא, כי אבא ואמא כעסים עליו, היום אמרו לנו בגן, אבא ואמא כעסו עליו, כי הוא רוצה טלפון ולא קנו לו, כי אין לו חברים, כי הוא נפל וקיבל מכה, וכי אבא שלו נרצח, וכי עשו עליו פיפי. אנחנו פגשנו דברים מזעזעים במקומות שעשינו את ההתערבות בהם, ובעצם הילדים משליכים מתוך העולם שלהם על הבובה. וזה, אני יכולה להגיד לכם שזה עבד עם ילדים כמה ימים אחרי האירועים, וגם היום כשפגשנו את הילדים שלכם אז לא עלו תכנים כאלה, אבל עדיין הילדים פוגשים כאב כל הזמן. זה גם מספיק שהילדים אין לו חברים, לא רצו לשחק איתו, הוא רצה שיקנו לו משהו ולא קונים לו, הכל היה שם, והכל כואב. זה לא כואב פחות או יותר, בשביל ילד גם הדבר שבשבילנו נראה כמו משהו שיעבור עוד 5 דקות, בשביל הילד זה כואב. ואז אנחנו שואלים את הילדים, יש להם רעיונות איך אפשר לעזור לחיבוקי. ועולים רעיונות נפלאים, זה יכול להיות לתת לו לאכול, לשתות, לישון איתו בלילה, לחבק אותו, לנשק אותו, להקריא לו סיפור, לצייר לו ציור, לשחק איתו. והילדים שלכם העלו רעיונות נפלאים היום, ותמיד יש להם רעיונות מאוד יצירתיים. ואז אנחנו שואלים את הילדים האם הם מוכנים, מי היה מוכן. אנחנו מספרים להם שחיבוקי הגיע עם חברים,
ואנחנו שואלים אותם אם מישהו היה מוכן לקבל חיבוקי ולעזור לו, שיהיה פחות עצוב. והילדים מתנדבים בשמחה, כמובן. ואז מהרגע שילד לוקח על עצמו לטפל בחיבוקי, הוא הופך להיות קצת יותר פעיל ממצב של חוסר אונים ופסיבי, שזה מאפיין הרבה פעמים ילדים שחוו טראומה או בחרדה או אפילו דיכאון. הילד מקבל על עצמו תפקיד. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שאני פגשתי אימא שעשיתי לי את ההתערבות לבן שלה, ילד בן 3 שניבל נורא מהזקות במרכז הארץ, לא בדרום. וכשדיברתי עם האימא אז היא אמרה, הוא כל הזמן מרגיש צורך לדאוג לי, אני לא צריכה שהוא ירגיש שהוא צריך לדאוג לי, יש לו מספיק משלו. ודווקא ההפך, לתת לילד הרגשה טובה בזה שהוא דואג לאמא או לבובה או למישהו ומקבל על עצמו תפקיד, מקבל על עצמו אחריות, הרבה פעמים זה עוזר להפחית חרדה, זה עוזר להשיג קצת תחושת שליטה במקומות שאין שליטה. ובעצם הילדים מקבלים על עצמם את חיבוקי והופכים להיות המטפלים שלהם, וזה ממש ממש הוכח כמפיג חרדה, מפיג בדידות, מפיג לחץ. ואני יכולה להגיד לכם שלי יש ילדה בת 8 והיא קיבלה את חיבוקי לפני 1.5 שנה, לא דיבר אליה כל כך, ואז אנחנו כתוצאה מהמלחמה התפנינו ועשינו את זה שוב עם ההתערבות, והיא פשוט לקחה על עצמה את חיבוקי והלכה לחפש היא לפני 1.5 שנה כי הרגישה נקיפות מצפון שהיא זנחה, ועכשיו היא מטפלת בשניים. ובאמת אנחנו רואים את השיפור של המצב רוח, של תחושת המסוגלות של הילדים. מפה הילדים שלו קיבלו היום בובה ובאו הביתה איתה. מעולה. למה הדרכה איתכם היא מאוד מאוד חשובה לנו? כי לילדים יש רעיונות נפלאים, ואנחנו צריכים לעזור בזה שאנחנו מחזקים את החיבור הזה שנוצר בין הילד לחיבוקי. ואם הילד רוצה להאכיל את חיבוקי, אנחנו לא אומרים לו זו רק בובה, היא לא אוכלת. או אם הילד רוצה להשקות את חיבוקי, אנחנו לא אומרים לו לא, הוא ירטב, תעזוב.